שלום לכולם, ממשיכים בנושא איבנטים, דלגייטים. אז אני רק רגע רוצה להראות דלגייט, דיברנו שזה חתימה של פונקציה, וזה גם מחזיק פונקציות מאותה חתימה לאחר מכן. כלומר, אם אני מגדיר דלגייט שמחזיר אינט, כלומר אני רוצה להגדיר פונקציה שהחתימה של ה-E פונקציה שמחזירה אינט ומקבלת שתי אינטים, אז ככה אני עושה את זה, אמצעות המילה דלגייט, ופה אני נותן שם לאותה חתימה של פונקציה. אוקיי, זה אומר שאני יכול לייצר עכשיו מופע של תא זיכרון, תא זיכרון שיחזיק מתודות בפנים, אוקיי, והתא זיכרון הזה יכול להחזיק פונקציות עם החתימה שכתבתי כאן. לכן אם אני אצר פונקציה, כמובן אך ורק מאותה חתימה, נקרא לה פונק אחד, והיא מקבלת שתי אינטים. אז אני יכול להגיד לו, תשמע, אני רוצה שתסחוב בבטן את הפונקציה הזאת. אוקיי, וזה יעבוד. אני יכול גם להוסיף לו עוד פונקציות. יכול להוסיף לו פעמיים את אותה הפונקציה. ואז ברגע שאני אפעיל אותו, הוא פשוט יפעיל פעמיים את הפונקציה אחד אחרי השני, כי כל פעם שמפעילים את הפונקציה, אפשר להפעיל עם אינבוק, בלי אינבוק, מומלץ לעשות אינבוק. ברגע שמפעילים אותה, הוא מפעיל את כל הפונקציות שיש לו בבטן, שכמובן הם מאותה החתימה. איך אפשר לקבל את כל, את כל הערכים אחד אחרי השני וכדומה, נראה בהמשך. אבל כרגע, ואני רק אגיד שבקצרה, אפשר גם לבדוק איזה פונקציות יש לו בבטן, ואז בעצם למשוך את כל הפונקציות שיש לו בבטן אחד אחרי השנייה, להריץ אותם אחד אחרי השנייה, ולסכום את הערך שהם מחזירו. אוקיי? עכשיו, כאשר אני הוספתי לו, עשיתי לו השמה, אני בעצם, אני יכול גם לכתוב את זה בסינטקסט אחר, שכמובן זה יוצא את אותה פעולה, אבל לפעמים גם נוח לעשות את זה כדי להסביר, ישימו לב שעושים את ההשמה הזאת, לא כל כך מבינים מה זה methods, איזה סוג של פונקציות הוא מחזיק בבטן, או מאיזה טייפ של delegate הוא מגיע, לכן אפשר לעשות גם את הכיתוב הזה. אפשר להגיד לו, אני רוצה לייצר מופע חדש מהטייפ הזה של הדלגייט, אוקיי? ואז הוא בעצם ייצר מופע לפונקציה, וזה שווה ערך להשמה הרגילה. אוקיי? אפשר גם להסתכל ב-ILDASM. אפשר להסתכל ב-ILDASM וגם לראות את main. נכון, נראה אותו דבר. אוקיי, עכשיו, מה קורה כאשר אני מוסיף פונקציה אני עושה פלוס שווה? כאשר אני עושה פלוס שווה, אם נסתכל כאן, אפשר לראות שמאחורי הקלעים, הנה הטייפ, הדלגייט, הוא מייצר ממש מחלקה חדשה, כמו שדיברנו. והנה מעניין, הוא קורא לפונקציה קומביין. כלומר, זה סוג של, כמו אופרטור, שברגע שמייצרים, עושים פלוס ומוסיפים עוד פונקציה, אז הוא משתמש מאחורי הקלעים בפונקציה שנקראת קומביין. דרך אגב, מכיוון שהדריסה הזאת היא די מסוכנת, תכף נראה שבאיבנטים הדריסה הזאת נמנעת. יחד עם זאת, היה פעם פאטרן של add remove, שבו חסמו את האופציה לדרוס, כי אני יכול ככה בטעות לדרוס פונקציות אחרות שנמצאות בבטן של הדלגייט. ולכן יש אופציה לחסום את השווה הזה על ידי ה-Add Remove Pattern, אבל מכיוון שזה משהו די ישן והוא כבר לא שימושי, מכיוון שמשתמשים באיבנטים, אז הוא פחות דורש התייחסות, אבל אפשר פשוט להכיר אותו להשכלה הכללית. ואני מזכיר שדלגייט בסופו של דבר זה פונקציה, אוקיי? זה קלאס, ואתם רואים שהוא ממש קלאס כמו פרוגרם, אוקיי? יש לו גם, הוא יורש ממולטיקאסט דלגייט, ויש לו שתי פונקציות של בגין אינבוק ואנד אינבוק, שהפונקציות האלה משמשות אותי כדי להפעיל את הפונקציות שיש לו בבטן בצורה אסינכרונית. ומה זה אומר? אם אני אסתכל על הקוד שכתוב כאן, אז ה-method invoke, מה שהוא יעשה, הוא יפעיל יש לו שתי פונקציות בבטן, הוא יפעיל קודם כל את הפונקציה הראשונה, יסיים,
ואחרי זה יפעיל את הפונקציה השנייה ויסיים. אם היה לו 100 פונקציות, הוא היה מפעיל אותם בצורה סדרתית, אחד אחרי השנייה, והוא היה מגיע לשורה 30, או לשורה הזאת, רק כאשר הוא סיים להריץ את כל הפונקציות. אם אנחנו רוצים שזה ירוץ במקביל, כלומר, הוא יריץ את כל מה שיש לו בבטן, ויראה אותו לכל הכיוונים, את כל הפונקציות שרשומות, ולא יחכה עד שהם יסיימו, אפשר להשתמש במילה begin invoke, ואז בעצם הוא יפעיל את כל הפונקציות שלו בבטן, והוא מיד ימשיך הלאה לשורה הבאה בקוד. אוקיי, מתי עושים את זה? שרוצים להריץ הרבה דברים בו זמנית, ולא רוצים לחכות שהם יסיימו, ואחרי זה משתמשים ב-end invoke ו-async result pattern, נראה את זה בהמשך, אבל כרגע רק בשביל להשלים את ההשכלה שיש לנו על delegate, צריך לזכור שיש גם את האופציה הזאת, וזה גם קשור לכל הנושא של תכנות מקבילי והסינכרוני שאנחנו נראה אותו בהמשך. אוקיי, ובשעה טובה אנחנו עוברים לאיבנטים. אז בואו קודם כל נסביר, נראה מה זה איבנט, נסביר מה המשמעות שלו. אז איבנט זה בעצם היכולת שלי לקחת איזשהו delegate ולתת לו יכולות ותכונות אחרות. אוקיי? כלומר, אני כותב את המילה event ליד המילה של הסוג של הדלגייט, ועכשיו הדלגייט שלי כבר לא מתנהג כמו שהוא מתנהג קודם. לדוגמה, איפה שאני מגדיר את האיבנט, ברגע שעטפתי את הדלגייט עם המילה event, אני בעצם מתקף כל מיני יכולות או הגבלות שיש על אותו דלגייט. ודבר ראשון, לדוגמה, אם אני רוצה, קודם דיברתי על זה שזה מסוכן לאפשר לעשות שווה, ואז בעצם נדרוס כל מה שיש לו בבטן עבור אותו האיבנט, אז אתם רואים שעדיין אפשר לעשות את זה, אבל רק באותה מחלקה שמגדירה את האיבנט. אם אני, וזה בסדר, כי אני הפאבלישר, אני זה שהגדיר את האיבנט, אני יכול לנקות אותו, אוקיי? אני יכול להחליט שהוא ריק. אבל אם אני, לדוגמה, יש לי פה מחלקת אמפלוי, ואני גם רוצה לרשום את הפונקציה הזאת שלי לאותו האיבנט, שכאשר האיבנט נורא, אז גם הפונקציה הזאת תופעל, תשימו לב שאני לא יכול לעשות שווה, כלומר הוא חסם אותי, כלומר מחלקות שונות מהמחלקה שבה מוגדר האיבנט, לא יכולות למחוק את התוכן של האיבנט, וזה רעיון מצוין. אם אני ארצה להוסיף איזושהי פונקציה לאיבנט, זה בסדר, הוא ייתן לי. אני ארצה להוריד איזושהי פונקציה מהאיבנט, גם זה הוא ייתן לי, אוקיי? אם אני ארצה להפעיל את האיבנט, הוא כבר לא ייתן לי. כלומר, זה עוד הגבלה שהוסיפו, שאני לא יכול באיבנט, אני לא יכול באיבנט להפעיל אותו ממחלקה אחרת, לא המחלקה שאני לא יכול לעשות invoke, אני לא יכול לראות את האיבנט הזה, מהמחלקה שלא הגדירה את האיבנט. כלומר, כבר רואים שהמילה event בעצם מדינה על הדלגייט שלנו, והיא נותנת לו את היכולות שציינתי. אוקיי? אז זה בעצם event. event זה מעטפת לדלגייט. אוקיי? אני מגדיר את המילה event לפני שאני אומר לו על איזה דלגייט אני רוצה שהוא יגן, ואז קיבלתי את האופציות שהראיתי, כלומר, קיבלתי אופציה שמבחוץ אי אפשר לדרוס אותו, ואף אחד אחר לא יכול להפעיל אותו, חוץ ממני. אוקיי? רק אני יכול להפעיל אותו, וזה רעיון מצוין, זה הגנה מאוד טובה על הדלגייט שלי. עכשיו, האיבנטים, או מנגנון האיבנטים בדוטנט, הוא גם מושתת על דלגייט, אוקיי? וגם איבנט שעוטף את אותו הדלגייט. זה לא הדלגייט הזה כמובן. בואו ננקה רק את זה. מה שעושים בדוטנט, עכשיו, האיבנטים בדוטנט זה כמו מה שדיברנו בדלגייט, זה פונקציה שנרשמים אליה, אבל ראינו שעכשיו אי אפשר לדרוס את התוכן שלה, אני מפעיל אותה כאשר האירוע קורה, והוא בעצם יורה את כל הפונקציות שרשומות לאותו דלגייט. אבל זה נעשה בצורה הבאה בדוטנט. לדוגמה, יש לי פה, אני אגדיר פה איבנט, אבל האיבנטים בדוטנט הם מבוססים על דלגייט קיים. כמו שראינו שיש אקשן, נכון? ראינו שיש אקשן של אינט, שהוא בעצם בבטן, נגיד נקרא לזה אופרשן אחד, שבבטן שלו הוא בעצם דלגייט שמקבל טייפ T. באותו רעיון יש לי גם מחלקה בדוטנט שנקראת איבנט הנדלר. אוקיי? שהמחלקה הזאת, אם נפתח אותה, זה גם דלגייט, כמו שראינו קודם, רק שהפעם יש לו חתימה של
object, event args וvoid. כלומר זה איזושהי חתימה של פונקציה שהיא object, events, args וvoid. עכשיו, מה שנחמד באיבנט הנדלר שהוא גם גנרי, כלומר אם כאן אני אתן לו איזשהו פרמטר, תשימו לב שאת הפרמטר שנתתי לו באיבנט ארגס הוא בעצם העתיק לטייפ השני. כלומר אם אני לא אכתוב כלום, פה יהיה כתוב איבנט ארגס. אם אני אכתוב איזשהו טייפ, הטייפ שכתבתי יועתק לפרמטר השני של האיבנט. זה עדיין void, הראשון הוא עדיין אובג'קט, והשני הוא פשוט הטייפ שאני נתתי. אוקיי? ותכף נראה למה אני צריך לעשות את זה. כאשר נבין קצת מה זה הטייפ השני. בואו רגע נוריד את הג'נריקס, ונחזור לדלגייט של איבנט הנדלר. אז עוד הפעם, איבנט הנדלר זה דלגייט של אובג'קט סנטר, איזושהי מחלקה שקוראים לה איבנט ארגס, והוא מחזיר void. זה החתימה של איבנט הנדלר, של הטייפ של איבנט הנדלר. עכשיו, מה זה אובג'קט סנטר? אובג'קט סנטר, הרעיון הוא כזה, אני רוצה לייצר פה איזשהו דלגייט ולראות אותו, אבל הרבה פעמים בפונקציה שאני מפעיל אותה, הפונקציה שנרשמה לדלגייט, היא תקבל את האובג'קט סנטר. ולמה זה חשוב לאותה הפונקציה? כי תחשבו שיש לי לדוגמה מחשבון, או יש לי כמה מחשבונים, ויש לי איזשהו אירוע שהייתה חלוקה באפס. ובוא נגיד שיש לי איזושהי מחלקה שקיבלה את ההודעה שהיה אירוע שהייתה חלוקה באפס. אוקיי, בוא נגיד שיש לי פה שתי מחשבונים, וכאשר יש חלוקה באפס באחד המחשבונים, יש פה איזשהו דלגייט שאומר לו divide by zero דלגייט שלי. אוקיי, וברגע שיש חלוקה באפס, בוא נוסיף גם לו. אוקיי, ופה בוא נעצר קו, שרק נראה שחיברנו, עשינו פלוס שווה לפונקציה של הדלגייט. אוקיי, כלומר אני יכול לחבר פונקציה אחת לשתי דלגייטים שונים. נכון, אין עם זה בעיה, אני פשוט עושה פלוס שווה לזה, פלוס שווה לזה, וכאשר האיבנט הזה קורה, הוא יורה אותו ומפעיל את הפונקציה שלי. ואם זה קורה, הוא יורה אותו ומפעיל את הפונקציה שלי. עכשיו, הפונקציה שלי, איך היא תדע מאיזה מחשבון הגיע חלוקה באפס? אוקיי, היא לא יכולה לדעת את זה, אלא אם כן אני לא אגיד לה את זה. וזה קונבנציה של .NET, וגם של שפות אחרות, של סנדר. כלומר, יש לי, כי יש לי פונקציה אחת שמטפלת באירועים שקורים בכל מיני מחלקות. ולכן, משוודת מאיזה מקום זה הגיע, יש לי פה את ה-Object Sender, שבו מי שכותב את הקוד צריך להיות אחראי כדי לשלוח לי את מי שהרים את האירוע לאוויר. ואז אני יכול לבדוק האם הסנדר הוא קלקולטור 1, או שהוא קלקולטור 2, ואז אני יכול להתנהג בהתאם. זה המשמעות של הפרמטר הראשון. עכשיו, גם אנחנו מחויבים לשלוח, בדרך כלל שולחים את this בסנדר, כי זו אותה מחלקה שולחת את האירוע, ולפעמים גם דברים אחרים שנראה בהמשך. מה זה event args? event args זה בעצם הטייפ הדיפולטי של event handler. זוכרים? כמו שבאקשן יש טייפים דיפולטים ופונק, גם פה אחרי event הסנדר יש לנו event args. event args בעצם זה איזושהי מחלקה סטנדרט של .NET שמכיל את המידע עבור אותה התקרית. לדוגמה, חילקתי 8 ב-0, אני רוצה להגיד לו פה את שם המחשבון, ופה מה הם שתי המספרים שהיה בהם חלוקה. כמובן שדיווייד בי זירו המספר השני הוא 0, אבל אני גם רוצה לציין עבור הפונקציה הזאת שהיא תדע מי היה המונה של אותה החלוקה. אולי אני רוצה להדפיס, אסור לחלק 8 ב-0, אסור, ואני רוצה להדפיס את המספר שחולקו בו. לכן אני שולח איזשהו אוסף של ארגומנטים שנקראים event arg, זה ארגומנטים שקשורים לאותו האיבנט. הארגומנטים האלה הם חלק מהאיבנט שקרה, ואני רוצה לידע את אותה הפונקציה כדי שהיא תוכל להשתמש במידע הזה, לדוגמה כדי להדפיס אותו למסך. עכשיו, אז בואו נסתכל על המחלקה שנקראת event args, ואנחנו רואים שהמחלקה הזאת היא די ריקה. יש לה איזשהו שדה סטטי שקוראים לו empty, שמציין את העובדה שאין כלום בתוך ה-event args, וחוץ מזה יש פה איזשהו בניים. עכשיו, אז בעצם המחלקה הזאת לא נותנת לי כלום. בעצם יכלתי גם לא להגדיר את המחלקה הזאת ולא הייתי מרגיש בהבדל. אבל הרעיון הוא כזה, ברגע שאני רוצה להכניס מידע לאיבנטים, אני פשוט מייצר מחלקה יורשת מאיבנט ארגס. ואז אני משתמש בקונבנציה שראינו פה, שאני אומר לו באיבנט איזה טייפ אני רוצה. לדוגמה, אני רוצה לייצר מידע עבור המחשבון שלי. אז נגיד אני אצר פה איבנט ארגס. אני רגע מייצר מחלקה בתוך מחלקה, זה לא יפה, אבל זה רק בשביל הדוגמה. יש לי פה divide
by zero event args. הוא יורש ממחלקת event args, זה קונבנציה של .NET. ראינו שלא חייבים, זה עובד גם בלי, אבל עדיין צריך לעשות את זה, וגם לטובת ה-empty, שתכף נדבר עליו. ועכשיו פה אני יכול לשים property של int מונה, נגיד נקרא לו x, או dominator ו-nominator, אבל בוא רגע נקרא לזה מונה, בסדר? רק לצורך הדוגמה. אני יודע שזה dominator ו-nominator. אוקיי, אז דנו, זה המכנה, ובואו נתקן את זה שזה יפה. הנה מונה ומכנה. אוקיי, אז אם אני רוצה שבאיבנט ארגס, אני רוצה לייצר איבנט ארגס שמכילים מונה ומכנה, סליחה, זה פרופרטי, אז זה צריך להיות מתחיל בעוד גדולה. עכשיו אני רוצה שבחתימה של הדלגייט שלי, הפרמטר השני לא יהיה איבנט ארגס, כי ראינו שזו מחלקה ריקה, אלא יהיה האיבנט ארגס שלי, אז אני מייצר מחלקה. אוקיי, אז עכשיו אני רוצה, כאשר קרה האירוע של חלוקה באפס, אני רוצה לשלוח את שני המספרים שגרמו לכך שהייתה חלוקה באפס. ולכן, event handler, event args לא טוב לי. איך אני גורם לו, ראינו באמצעות הג'נריקס? אני רוצה להגיד לו, תשתמש הפעם במחלקה divide by zero event args. ועכשיו, הדלגייט שלי, הדלגייט שבעצם נוצר פה, הוא בעצם יהיה דלגייט של object center, ו-divide by zero event args. מה שאומר שכאשר אני יורה את האיבנט, אני יכול לשלוח לכל מי שמאזין את המונה ואת המכנה של החלוקה שקרתה. עכשיו, איך אני גורם לדבר הזה? כמו שראינו, אני לא רוצה לעבוד ישירות עם איבנט, כי ראינו עם delegate, אז בשביל שהדלגייט שלי יקבל את כל הפיצ'רים המגניבים שיש לאיבנט, אני בעצם ייצר פה איבנט. אוקיי? ולאיבנט הזה אני אקרא, אני אייצר אותו מתוך ה-Event Handler EV1. אוקיי, אני בעצם רוצה לייצר Event מהדבר הזה, ונקרא לו Divided by Zero. עכשיו, מאוד חשוב להבין שאיבנטים זה נושא שהוא צריך לתת לו את הדעת, שהאיבנטים יש את הנושא של הטיים, כלומר, באיזה זמן זה קרה. תראו שיש כל מיני איבנטים שאומרים, לדוגמה, Start Processing, כלומר, האירוע אומר שברגע זה מתחילים לעשות Processing. יש לדוגמה, כמו שדיברנו לגבי הקידוד של וידאוים, לדוגמה, Video Encoded, כלומר, הסתיים האירוע. היה לי וידאו encoded, כלומר, האירוע הזה קרה כאשר הפעולה של האנקודינג של הוידאו הסתיימה. אני רוצה להגיד שהתחלתי לעשות encoding, אפשר להגיד start encoding, או להגיד encoding, אוקיי? מאוד מאוד חשוב לתת פה את הדעת, כי אז כשמקשיבים לאיבנט, אפשר להבין מתי הוא קורה, אוקיי? וגם אתם תראו שמחלקות של .NET מאוד שמים לב לזמן, וגם אני, שאני כותב איבנט, צריך לשים לב לזמן. עכשיו כאן, ב-divide by zero, זה קורה אחרי שהייתה חלוקה ב-0, לכן זה צריך להיות divided by zero. אוקיי? אם אני יודע שעומד להיות חלוקה ב-0, אולי, אז אפשר להגיד before dividing by zero וכדומה. אז תשימו לב שאני לא יכול להגדיר ישירות, אני לא יכול לעשות את ההגדרה הזאת, אוקיי? כמו שעשיתי בדלגייט, מכיוון שיש פה כבר שתי טייפים, הטייפ הזה מגדיר את הטייפ הזה שעטוף באיבנט. מה שצריך לעשות, שאולי זה גם כדאי, כי סתם זה הדורש מני עוד שורה, אני ישירות לוקח את השורה הזאת ושם פה. כלומר, ככה אני בעצם, אני לא צריך את השורת ביניים הזאת. כלומר, כאן אני מייצר דלגייט מהטייפ הזה של Object Sender Event Args Divide by Zero Event Args, שהוא מחזיר void, עוטף אותו ביחידה של איבנט, ומייצר מופע של אותו דבר. ונכון לרגע זה, הדבר הזה הוא איבנט, כאשר יש לו כל מיני פיצ'רים נוספים, כמו שלדוגמה אי אפשר לעשות לו השמה ממחלקות אחרות, ואי אפשר להפעיל אותו גם ממחלקות אחרות, אלא רק המחלקה הזאת יכולה להפעיל אותו. מעבר לזה הוא מתנהג אותו דבר. אוקיי, בואו רגע לצורך הדוגמה, נעשה את זה קצת יותר יפה. בואו נעשה פה קלקולייטור. ובואו
בוא ניקח את הקוד מפה לפה. ולא צריך יותר שזה סטטי. וכמובן, איבנט צריך להיות פאבליק, כי בעצם מחלקות אחרות אמורות להשתמש בו. אוקיי, כולם פאבליק. אוקיי, אם מחלקות אחרות אמורות להירשם אליו, אם אמורות להירשם אליו, איך הם יכולים לראות אותו אם הוא לא פאבליק? אפשר אולי לשקול אינטרנל אם זה משהו שאמור להתבצע רק באותו הפרויקט, אבל באופן כללי איבנטים הם בדרך כלל פאבליק. אז עכשיו יש לי איזשהו איבנט שאמור לקרות כאשר יש חלוקה באפס. אז עכשיו אני כבר לא צריך יותר את זה. והנה יש לי פה את ה-Event Handler. אז זה בעצם אומר שיש לי פונקציה שהיא void. אוקיי? זה ה-function name. פה יש לה object sender. ופה יש לה divide by zero event args. זה בעצם ה-event, ה-delegate שיש לי, כתוב לי פה. רק שה-delegate הזה עטוף בעטיפה של ה-event, וזה כבר מופע של אותו ה-delegate. זה אומר שפה יהיה פונקציות בבטן שעונות לחתימה הזאת. אז כמובן שמחלקות אחרות, שזה מעניין אותם שהאירוע הזה קורה, יירשמו לתוך ה-delegate הזה, והם ישימו פונקציות עם החתימה הזאת בבטן של הדלגייט הזה, וכאשר האירוע הזה יקרה, אני אעשה לו invoke במחלקה הזאת, והוא יפעיל את כל הפונקציות שנרשמו לאיבנט הזה, דלגייט איבנט, אתם רואים שזה אותו דבר בערך, ואז היא יופעל אצלהם. אז בואו נעשה פה איזושהי פונקציה שתקרא לדוגמה calculate. הפונקציה הזאת גם אמורה להחזיר תוצאה. אז היא תקבל int של x ו-int של y. ועכשיו נגיד לו, ותקבל פעולה גם. switch של operation. במקרה וקיבלת חיבור. print x ועוד y. אוקיי, חיבור, חיסור, כפל וחילוק. אוקיי, ופה אני יוצא. עכשיו, טוב, שיהיה קצת יותר יפה. מינוס כפול וחילוק. עכשיו, כאשר יש לי חלוקה באפס, מה שאני יכול לעשות, אני יכול לבדוק האם y שווה 0, ואם הוא אכן שווה 0, אז אני רוצה לראות את האיבנט הזה להעביר. איך אני יורה איבנט להעביר? אני דבר ראשון בודק האם יש לו פונקציות בבטן, אוקיי? האם הוא שונה מנעל, זאת אומרת שיש לו פונקציות בבטן. אם יש לו פונקציות בבטן, אז תראה את כל הפונקציות, אפשר גם בלי המילה event, invoke, ושימו לב מה הוא רוצה עכשיו. כמובן שהוא יורה את הפונקציות האלה, הפונקציות האלה יש להם את הסנדר ואת האיבנט ארקס. מה הסנדר? אני, אוקיי? בגלל זה אני שולח this, אוקיי? זה הסטנדרט של העבודה, אלא אם כן אתם רוצים לשלוח איזושהי מחלקה אחרת, אולי היא עוטפת את המחלקה הזאת, או יש לכם איזושהי לוגיקה אחרת לסנדר, אבל this זה בדרך כלל עושה את העבודה. עכשיו אני אמור לספק לאובייקט מסוג divide by zero event args, אז אני צריך לייצר מופע של ה-event args האלה. האמת שזה די מצחיק שאני שם פה את הדנומינטור, כיוון שהוא צריך להיות 0, כי הרי זה divide by zero event. אוקיי, אז אין בזה כל כך היגיון בשורה הזאת. אני רק צריך לתת לו את הנומרטור. ומה יהיה הנומרטור? הוא יהיה כמובן x. והנה, עשיתי invoke, יריתי את הפונקציה הזאת. עכשיו, כסטנדרט של .NET, לא יורים את הפונקציה של ה-event מתוך קוד רגיל. בדרך כלל מייצרים פונקציה שהיא זאת פונקציה שיורה את האיבנט לכל מי שנרשם. הפונקציה הזאת מתחילה במילה on, on היא בדרך כלל void הפונקציה הזאת, ופה אני נותן את השם של האיבנט. אוקיי? ואז זה מאוד מאוד קל לי לדעת
שהפונקציה הזאת יורה את האיבנט הזה. ואז אתם רואים בקוד הרבה פונקציות עם on שהם יורים את האיבנטים שיצרתם. הפונקציה הזאת יכולה לקבל איזה פרמטרים שרוצים. הגיוני שאני אשלח לה, לדוגמה, אני יכול להכין עבורה את ה-event args, אני יכול גם באותה מידה לשלוח לה את y, סליחה, את x שהוא המונה, וכאן אני ארצה את ה... עכשיו כאן אני אעשה את הפעולה של ה-invoke, כלומר כאן אני אראה את זה, עשיתי קצת בלגן, יפה, ופה את הנומרטור אני אשים בנומרטור, ואם זה קרה אז תקרא לפונקציה onDivide by zero event args ותשלח לו את X. אוקיי, אפשר גם פה נגיד לא לעשות את זה, זה כבר לא קשור לנושא, סתם לוגיקה פנימית, אולי אני לא רוצה להפעיל את ה-divide אם זה קרה, כמובן אפשר, זה כבר לוגיקה של התוכנית. אז עוד הפעם, הגדרתי event, event handler, שמתי לו את הארגומנטים שאני רוצה שהוא יכיל בבטן, מה שהפונקציה השנייה תקבל, הגדרת, ואז יש לי איבנט מוכן לעבודה. מחלקות אחרות נרשמות לאותו האיבנט. כאשר זה קורה, יש לי פונקציה עם המילה on שמכילה, שיורה את אותו האיבנט. on, אחרי זה שמו של האיבנט. בפונקציה הזאת אני יורה את האיבנט באמצעות האיבנט arg שאני צריך, ושם לו את הדיס. סליחה, דורג הנצר. אוקיי, אז יש לי פונקציה שמתחילה במילה on, אחרי זה שמו של האיבנט שאותו אני יורה, ופה אני קודם כל בודק שיש לו משהו בבטן, אם יש לו פונקציות בבטן אני מפעיל אותם, אני כרגע עושה invoke, מה שאומר שאפעיל אותם סדרתית, אני לא עושה begin invoke, ואני שם את האיבנט arcs המתאימים, מה שאני רוצה לשלוח לפונקציות שמאזינות. איך אני מאזין? אני בתוך המחלקה שרוצה להאזין, נגיד, יש איזושהי מחלקה פה שמעניין אותה מתי יש חלוקה ב-0, נגיד שיש פה מחלקה בשם Red Alerts, והמחלקה Red Alerts היא מדפיסה הודעות שגיאה כאשר יש חלוקה ב-0 במחשבון. אז כמו שאמרנו, המחשבון זה חתימה כזאת, אוקיי? זה... Object Center ו-Event Args, לכן כאן תהיה לי פונקציה שתהיה, אפשר לעשות אותה public, היא תהיה, היא בעצם תתחבר לדלגית. עכשיו שימו לב, איך קוראים לפונקציה הזאת? הפונקציה הזאת, לוקחים את שמו של ה-Event, שהוא נקרא Divided Video, לא קראתי לו וידאו. Divided by zero. אוקיי. Divided by zero event args. למה זה לא טוב? Divided by zero event args. לא צריך את חברנו employee יותר. כי זה מחלקה פנימית. ידעתי שזה יחזור אל היום אחד. טוב, אפשר לעשות קלקולטור נקודה. קצת מחור. אוקיי, divided by zero event args. והפונקציה הזאת, תשימו לב איך קוראים לה. את הפונקציה הזאת, אני עומד לרשום לדלגייט, לאיבנט שנמצא פה, כדי שכאשר תהיה חלוקה ב-0, הוא יפעיל אותי. אוקיי? הוא יפעיל את הפונקציה הזאת. אז הפונקציה הזאת, תשימו לב איך קוראים לה. לוקחים את שמו של האיבנט, קוראים לו divided by zero, ומוסיפים לו את המילה event handler. למה? כי ברגע שקורה האיבנט הזה, אז אני רוצה לטפל בו. בגלל זה הוא event handler.
אוקיי? הוא מטפל באיבנטים מהסוג הזה. הוא מטפל באיבנטים מסוג divided by zero. מה אני עושה פה? מה שבא לי. פה אני יכול לדוגמה להדפיס. red error. ופה אני יכול להגיד divided by zero in operation. עכשיו, איך אני יודע, אני רוצה להציג את המונה חלקי המכנה, מה המונה? יש לי עכשיו את המונה, כי הגדרתי event args מהסוג הזה, אוקיי? לכן יש לי פה אי נקודה נומרטור. כלומר, היה לי את הביטוי הזה, חלקי 0. והנה אני פה יכול להדפיס את התוצאה של החישוב. אוקיי, עכשיו, אז יש לי את הפונקציה הזאת, יש לי את האיבנט, אבל עדיין לא חיברתי ביניהם, נכון? אז פה במיין בואו נחבר בין שניהם, נייצר קלקיולייטור, קלקיולייטור, ונייצר רד אלרט. ונגיד לו ככה, תשמע, איבנט של divide by zero. אוקיי, אני רוצה להוסיף אליך את הפונקציה של divide by zero event handler. אתם תמיד תראו את הסינטקס הזה. השם של האיבנט פלוס שווה מחלקה נקודה. השם של האיבנט, event handler. כלומר, תטפל. אני רוצה שאתה תטפל באיבנט הזה גם. אוקיי? ועכשיו, ברגע שאני אקרא לקלקיולייטור, ואגיד לו 7 חלקי 0, ואיזה יופי, הפונקציה שלי קרתה. בוא נשים פה רגע breakpoint ונראה את רצף האירועים. נכנס לכאן, הוא מגיע, הוא מצא לנכון שהאירוע קרה, הוא יורה את האיבנט לאוויר, כל מי שמאזין ל-divided by zero, עכשיו יקבל הודעה, הפונקציה תופעל אצלו, פונקציה שהוא רשם תופעל, אוקיי? ולכן יש לו מישהו בבטן, הוא מפעיל אותו, והופ, הוא קופץ ל-red alerts, ופה הפונקציה מופעלת. עכשיו, אפשר להסתכל בדיאגרמה פה, איך זה נראה מבחינה ציורית. כלומר, כאן יש לי את האיבנט שמוגדר במחלקה של הפאבלישר, אוקיי, בואו נכתוב שזה פאבלישר, אוקיי, וכאן יש לי מחלקות שהן מה שנקרא סאבסקרייבר, הם נרשמים. אוקיי? אז יש לי פה את המפרסם של האירוע ואת כל המאזינים לאירוע. מפרסם של האירוע מגדיר איבנט עם הטייפ של אותם איבנטים. אוקיי? פה כבר נתתי את הטייפ. פה נעשה את זה יותר יפה. אוקיי? עם הטייפ של אותם איבנטים. אוקיי? אז יש לי פה את האיבנט הנדלר עם הטייפ של האיבנטים שלי, ואני נותן שם לאותו האיבנט. אחרי זה, בקוד, מתישהו שאני רוצה לראות את האיבנט, יש לי פונקציה שקוראים לה OND, השם של האיבנט, תוכל אני בודק שהאיבנט שונה מנעל, ואז אני אורה אותו עם הארגומנטים שאני המצאתי, שזה כמובן מחלקה בפני עצמה, שמכילה את המידע שאני רוצה לראות בזמן של האיבנט. אוקיי? זה הצד של הפאבלישר, מי שמפרסם את האיבנט. מי שמאזין לאיבנט נקרא סאבסקרייבר, יכול להיות כמה מחלקות שמאזינות לאיבנט, ויכול להיות שפונקציה אחת מאזינה לכמה איבנטים שונים. אוקיי? שבשביל זה אני, בדיוק בשביל זה אני צריך את הסנטר. אוקיי? כלומר, יכלתי לצייר עוד איבנט כזה שנמצא פה, ויכלתי לחבר אותו לסאבסקרייבר הזה. כמו כן, יש כנראה בדרך כלל גם כמה סאבסקרייברים שמקשיבים לאותו האיבנט. ואז שהפונקציה הזאת מופעלת, הוא מפעיל אותה אצל כולם. איך זה נראה בצד של הסאבסקרייבר? אני מייצר פונקציה, אני לוקח את השם של האיבנט, כמו divide by zero, מוסיף לו את המילים event handler, וכמובן צריך להיות נאמן לחתימה של האיבנט שלי, לחתימה של הדלגייט של event handler, ולכן יש לו object sender פרמטר ראשון, ואת ה-event arc שהגדרתי בתור המחלקה כפרמטר השני. אז זאת הסכמה. ועכשיו בואו נחזור לקוד.
ובוא נגיד ש... בוא נגיד שיש לי שתי סוגים של קלקולטורים. בוא נגיד שיש לי קלקולטור כזה, ויש לי עוד קלקולטור שנקרא סיינטיפיקל, אוקיי, קלקולטור מתמטי. ולקלקולטור המתמטי הזה אוקיי, והוא קלקולטור מתמטי, הוא יודע לעבוד עם דאבלים, אוקיי, משהו מטורף. אבל זה יכול להשתמש באותם event args. divide by zero, טוב, נו, אל תכעסו עליי, אבל אני צריך int בשביל הדוגמה. אוקיי, אז יש לי פה גם קלקולטור מתמטי, שהוא, גם הוא יכול לזרוק איבנטים מסוג divide by zero. עכשיו אני רוצה שהרד אלרט שלי יאזין לשתי הקלקולטורים, ולכן אני אומר, אני אצא גם קלקולטור סיינטיפיק, מדעי. אוקיי, שווה ניו. ועכשיו בואו נחבר את הסיינטיפיק קלקולטור שלי, את ה-divide by zero שלו, גם לאותו סייר שגיאות. עכשיו נקרא לסיינטיפיק קלקולטור שלי שיראה את האיבנט, אוקיי? ועכשיו, אם אני רוצה לדעת כאן בפונקציה של האיבנט, מי קרא לי, אני יכול תמיד לחקור את this. בואו נדפיס את הסנדר. והנה רואים, הסיינטיפיק קלקולטור הוא זה שאלה להעביר את האיבנט, אוקיי? וזה עוזר לי כאשר מעניין אותי לדעת מי אלה להעביר את האיבנט. אוקיי, אז אני מקווה שהנושא הזה מובן, הנושא של האיבנטים. להגדיר את האיבנט עצמו במחלקה, פונקציה on שמפעילה אותו, לבדוק שהוא שונה מינה לפני ההפעלה, לייצר event args שמכילים את המידע שאני רוצה לשלוח באותה הפונקציה, לייצר פונקציות עם החתימה של object וה-event args שלי, שהם void, ולהוסיף את המילה event handler עליהם, ולחבר אותם, ואז להתחיל לרוץ, דבר אחרון שאני רוצה להראות, זה איך אני יכול לקחת מחלקה דוטנטית ולהשתמש באיבנטים שלה. רגע, אבל לפני שאני מראה את זה, אני רוצה רגע להראות גם את נושא ה... טוב, אני אראה את זה הפוך. אז קודם כל, בוא ניקח את הטיימר. בוא נגיד שאני רוצה לעשות איזשהו טיימר, שכל כמה זמן יורה איזושהי פונקציה. אוקיי, יש מחלקה בשם טיימר ב.NET, כן, המחלקה הזאת היא נמצאת ב-System Timers. אוקיי, אני מייצר טיימר חדש, ואני רוצה להגיד לו, תשמע, כל חצי שנייה, 500 מיליסקנדס, אני רוצה שאתה תפעל, תראה פונקציה. אז עכשיו, בוא נראה איך זה קורה ב.NET. יש לי כאן event שנקרא elapse. שימו לב שאיבנטים ב.NET, יש לנו פה את הברק הזה. ברק הזה אומר שזה event. אוקיי, אז אם נסתכל בסכמה שלנו, זה בעצם האיבנט שהפאבלישר יראה כל 500 מיליסקנדס. בוא נראה מה האיבנט ארק שמוגדרים עבור אותו האיבנט, וככה נדע איך לכתוב את הפונקציה שלי פה שתאזין. אוקיי, אז בוא ניקח את האלאפסט, ובואו נחקור אותו כדי לראות מה הוא מכיל. הוא מכין אלאפס איבנט הנדלר, אוקיי, מיצרו איבנט הנדלר משלהם, שבסופו של דבר זה elapse event args. אוקיי, הם לא הלכו על המנגנון הג'נרי, יכול להיות בגלל שאולי זה backwards compatibility. מה שזה אומר, שאני צריך לייצר עכשיו פונקציה פה, אם אני רוצה להזין לאיבנט, שהיא תהיה void, היא, איך לקרוא לה, elapsed, זוכרים את הסינטקס? elapsed event handler. פרמטר הראשון זה object
סנדר, מי קרא לי, שכנראה במקרה הזה זה לא כל כך מעניין, אם היה לי כמה טיימרים אולי כן, והשני זה ה-Elapsed Event Args E, בדרך כלל קוראים E לשדה הזה, כדאי שזה סטטי, ואם נחקור את E, בוא נראה מה אשר בפנים, יש בו סיגנל טיים, שזה כנראה מציין איזשהו זמן, שהוא שולח לי בכל פעם שה-Elapsed קרה, כנראה שזה אותו הזמן של ה-Elapsed, הוא מתעד את הזמן שקרה לו. אוקיי, ומה אני רוצה לעשות ב-Elapsed? בוא נגיד, זה האיבנט עצמו, אני רוצה לרשום את הפונקציה שלי לאיבנט, לכן אני אגיד לו פלוס שווה הפונקציה שלי. עכשיו אני אגיד לטיימר סטארט, כיוון שטיימר הוא אסינכרוני, התוכנית תסתיים אם אני לא אעצור אותה בנקודה הזאת. לכן אפשר לעשות פה לולה אינסופית, ועכשיו התוכנית לא תסתיים, או לעשות איזשהו רידליין, כדי שזה יעבוד. עכשיו בוא נריץ את התוכנית. לא כתבתי כלום. אז בוא נדפיס פה, בוא נדפיס את מה שהוא הביא לי. הוא הביא לי סיגנל טיים, בוא נדפיס אותו. והנה, כל חצי שנייה הוא שולח לי את הזמן, את הזמן הנוכחי. אוקיי? אפשר לראות שהזמן הזה עולה כל שני אינטרוולים. אוקיי? אז מה עשיתי? אז בעצם מעכשיו, כל מה שאני אעבוד מול אינטרפייסים של .NET, מול API של .NET, אז אני אצטרך לחקור את האיבנט שלהם, לדעת מה האיבנט ארגס שמצפים לי, לכתוב את החתימה של הפונקציה, ולחבר אותה לאיבנט של .NET, זה בהנחה שזה של .NET. אם זה שלי, אז כמובן שאני אקח את זה מהחתימה, אני אדע כבר מראש מה האיבנט ארגס, ואני לא אצטרך לחקור פנימה. עכשיו, כמובן שאפשר לעשות את זה בלמדה אקספרשן, למדנו גם למדה אקספרשן, אז מה שאני יכול לעשות, אני יכול לקחת את זה, ובמקום כל פעם לייצר פונקציה חדשה, למרות שאולי במקרה הזה זה קצת פחות, אולי בטיימר זה יותר נפוץ, אבל בדרך כלל רוצים שהפונקציה הזאת תבלוט בעין ולא תתחבא באיזה למדה, אבל אם בוא נגיד שיש לי הרבה טיימרים, הרבה פונקציות לטיימר, ובאמת אני לא רוצה ללכלך את הקוד, אז איך אני עושה את זה? אני מייצר פונקציה בלמדה אקספרשן. זוכרים? אני לוקח את כל הדבר הזה והופך אותו ללמדה אקספרשן. אז דבר ראשון, אני כותב פה בסוגריים את הארגומנטים שאני מקבל. אוקיי? אז אני מקבל את זה. נכון? אחרי זה הסימון של למדה. אחרי זה בסוגריים מסולסלים את מה אני רוצה לעשות בכל, בתוך הפונקציה. וסוגר. והנה כתבתי כל הדבר הזה בלמדה אקספרשן וחסכתי את מה שכתוב שם. למה הוא לא מרוצה? ככה. אוקיי, והנה חסכתי את הפונקציה הזאת, אפשר למחוק אותה. כמובן שהוא יודע את הטייפים, אז לא צריך לתת לו את הטייפים. וגם בגלל שזה שורה אחת, אולי הוא יוותר לי גם על זה. והנה, כיתוב עוד יותר מקוצר. כמובן שאני יכול להוסיף עוד פונקציה ועוד פונקציה, והוא יפעיל את כולם אחד אחרי השני, כאשר האינטרוול יגיע. אוקיי, ודבר אחרון, אני רוצה להראות בווינפורם. בואו נייצר פה פרויקט בווינפורם, ואני רק ממש מהר רוצה להראות את האיבנט של ה-on-click, כמו שפעם השתמשנו בו, ועכשיו אנחנו יכולים קצת יותר טוב, אחרי מה שראינו, להבין מה הוא עושה כאן. בואו ניקח את הכפתור בטן, ולחיצה על הבטן עושה את הפונקציה הזו. שתשימו לב, פה הם לא עקבו אחרי הקונבנציה, הייתי מצפה שיקראו לזה בטן אחד קליק, Event Handler, וזה לא. הוא שולח Event Args, אוקיי, ריקים, אין כל כך מה לעשות עם Event Args ריקים, כנראה שאין להם הרבה מה לשלוח במצב הזה. דרך אגב, Event Args ריקים, גם אם אני רוצה לשלוח אותם, יש קונבנציה שאומרת Event Args נקודה empty. זה במקום לעשות New Event Args ולא עושים כלום בבטן, אז יש איזשהו סטנדרט לכתוב Event Args Empty, שיכול להיות שדרך אגב גם זה מה שנמצא בתוך ה-E הזה, כי אני לא רואה, מה יש בפנים. למרות שאפשר לנסות לעשות לו טייפינג, אולי פשוט שלחו את האבא במקום הבן. בסדר, בכל אופן מה שרציתי להראות זה ככה, איפה, אם זה הפונקציה של ה-Event Handler, איפה היא מתחברת? אוקיי, ואם מתחברת פה, בתוך הדיזיינר, יש פה WinForm Generated Code, ועכשיו, הנה ידידנו, New Event Handler, Button 1 Click, כלומר, כאן הוא מחבר את ה-Event Handler ל-Event, אוקיי, ל-Event קוראים Click, ואז שהוא יורא אותו, יורא את הפונקציה הזאת, אוקיי, ולכן, לא יודע אם לחלקכם זוכרים, לפעמים מחקנו את הפונקציה הזאת, והקוד שלנו לא עם קמפל,
למה הוא לא התקמפל? כי אז שהוא מנסה לחבר את הפונקציה, הוא לא מוצא אותה ואכן הוא נכשל. ואז היה צריך גם לעשות את המחיקה הזאת. מי שלא זוכר את זה, לא משנה. רק רציתי להראות, כי עכשיו אני מקווה שאתם כבר יותר מבינים, אז אתם מבינים מה המשמעות של השורה הזאת. הוא בעצם מחבר את הפונקציה הזאת, ולכן כאן צריך או לשמור על הפונקציה או למחוק את הפלוס שווה. אז זהו, אני מקווה שזה מובן, ועכשיו הנושא של האיבנטים ברור, ונתראה שיעור הבא.